עניין אחר, עכשיו יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד מצטרף לחרם הצרכנים. אתמול בקריאה די יוצאת דופן הוא קרא ליבואנים המונופוליסטיים חזירים. אנחנו אזרחי מדינת ישראל והעובדים במדינת ישראל לא שבויים של אף אחד. חברה שתתחזר על אזרחי מדינת ישראל, על הישראלים, תצטרך להתמודד עם ההשלכות של המהלכים שלה על ידי חרם צרכנים שאנחנו נפעיל עליהם החל מהיום. טסטוביץ, דיפלומט, קימברלי, נגמרה החגיגה. כן, תכף נבין עד כמה החשש של היבואנים הגדולים ממאות אלפי חברי ההסתדרות אכן מתבטא בשטח, אבל לפני כן מצטרף אלינו אוריאל לין, נשיא לשכות איגוד המסחר, שלום. שלום רב. היה מאוד נחרץ יושב ראש ההסתדרות, הוא יוצא למלחמה, הוא בצדק. מאוד, קודם כל בוא נבין. מי שאלה כאן במדינת ישראל את יוקר המחיה לכלל, לי, ליבואנים ולכלל הצרכנים, זוהי ההסתדרות הכללית. לא, בוא, ההסתדרות לא מוכרת פה שם פה שבאירופה או בארצות הברית נמכר ב-50% פחות וחיתולים וסכיני גילוח בפי שתיים כי השתלטה על השוק. אתם אלה שהשתלטתם על השוק. אבל זאת טעותנו. היבואנים שהפכו פה למונופולים ענקיים. יוקר המחיה אינו מושפע רק למחירי המוצרים. מחירי המוצרים מושפעים מהובלה ימית ומה שקורה בנמלי הים. אבל זה, אתה צודק. אבל יהיה רצינים. שהרגתם אותנו עוד לפני המשבר בנמלי הים. לא, עוד לפני ממש, משבר הקורונה. גם מחירי השילוח כבר ירדו בעולם. לא, אז למה אתם לא מורידים מחירים? לא מדבר על תובלה ימית. זה לא בשליטת ההסתדרות. אבל התפקוד של נמלי הים זה בשליטת ההסתדרות. זה אני מסכים. אז באותם שנתיים שלוש שבנמל אשדוד עובדות 60-70 אוניות, פוקדות את נמלי ישראל, מה עושה ההסתדרות הכללית? מונעת מנמל אשדוד לעבוד בתפוקה מלאה. נותנת לאוניות לחכות בחוץ. היא מסרבת לגייס כוח אדם זמני. היא יודעת שהנמל עובד בתת-תפוקה. ואז בעקשנות, בשיטתיות, והשתמש בלשונה של ההסתדרות בחזירות. מונעת תפקוד מלא של הנמלים. מה שמקפיץ ומעלה את המחירים. אני מסכים ש... אתה יודע מה, בוא אני אשאל אותך שאלה אחרת. הצרכן הישראלי למה כועס? כי במשך שנים משקו אותו פה, ועכשיו כשיש אינפלציה וכולנו סובלים, במקום שהיבואנים והיצרנים יגידו, אנחנו גם נעזור, נרוויח קצת פחות, נשים יד מתחת לאלונקה. מחירי המזון בעולם עלו ב-70% על פי דוח האומות המאוחדות. אוקיי, זה ידוע. בשנתיים האחרונות. לא שלנו, בעולם. אנחנו מייבאים חומרי גלם בסיסיים, אנחנו מייבאים מוצרי מזון, המחירים שלהם עלו. הבה ניקח לדוגמה את הטונה. מה שכן עלה, הטונה עצמה עלתה ב-40%, גם השמן עלה ב-40%, אין בעיה, וגם הפחיות עלו למעלה ב-40%. אני אומר שמראש רים פה היו מוגזמים, הנה תראה טונה סטארקיסט, עולה 40% יותר מאשר הטונה של המתחרים בווילי פוד שנעשת באותו מפעל. היבואנים האלה ספגו הרבה התייקרויות. אותם יבואנים גדולים מצליחים באמת, הם משרתים שירות חשוב מאוד את הציבור בישראל, במגוון המוצרים, ביצירת מקומות עבודה, ויש להם פועלת גדולה, וגם את זה צריך לראות. בסדר, אבל כשכולם סובלים, אז הם יכולים להרוויח, שזה בסדר. אבל קצת פחות, אוריאל לין. תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה וכל טוב לכם.